גבירותיי ורבותיי, שלום לכם. הריני שמח לפתוח את יום העיון הבינלאומי לכבודו של עמיתנו וחברנו שנמצא פה בפינה, הפרופסור בן ציון רוזנפלד, הקשור מראשית דרכו באוניברסיטה למחלקה לתולדות ישראל, תחילה כתלמידו של מייסד המחלקה פרופסור משה בר זיכרונו לברכה, וכן במהלך למעלה מארבעה עשורים שבהם העמיד פרופסור רוזנפלד תלמידים הרבה, וכן חידושים משמעותיים ביותר בחקי התולדות העם היהודי באחת התקופות החשובות ביותר בתולדות עמנו, ימי הבית השני, המשנה והתלמוד. הרקטור הודיע לי שהיא תגיע קצת באיחור ולכן היא תברך רק לאחר ההרצאה הראשונה, ולכן כרגע אני מתכבד כעת להזמין את הפרופסור אליהו אסיס, דיקן הפקולטה למדעי היהדות, לומר דברי ברכה. בבקשה. פרופסור פרידמן, תודה רבה. לעונג לי הוא לפתוח כנס מכובד וחשוב בינלאומי לכבודו של ידידנו הטוב, פרופסור בן ציון רוזנפלד. זה אירוע משמח, ואני שמח שבשעה כה מוקדמת האולם כבר כמעט מלא, וזה ברכה גדולה לראות שיש לך אוהבים ומוכרים, תלמידים. הדבר הזה הוא באמת ברכה גדולה. המחלקה לתולדות ישראל היא מחלקה מרכזית וחשובה, הייתי אומר אחד מעמודי התווך, וזה חייב להיות כך מכיוון שכל מקצועות היהדות בסופו של דבר קשורות באופן זה או אחר לתולדות העם היהודי. בלי הגזע הזה של תולדות העם היהודי אנחנו לא יכולים להבין לא תנ"ך ולא תלמוד, בוודאי לא ספרות ושום מקצוע אחר. זה באמת בסיס, יסוד ועמוד תווך. התברכנו במחלקה חשובה, גדולה, שמתפרסת על כל תחומי הדעת והתקופות של ההיסטוריה היהודית, ובנצי ידידנו אחד התורמים לכך. הוא היה ראש מחלקה במשך שנים חשובות, והוא תרם לפיתוחה של המחלקה, להכנסת סגל חדש, להגדלת סטודנטים, דוקטורטים רבים, ובאמת יש ברכות רבות שיש במחלקה עם הרבה בזכותו של בנצי, ואנחנו מודים לך על כך מאוד. בנצי עצמו גם תפס נישה מאוד מרכזית, מאוד חשובה בתולדות העם היהודי, בעיקר תקופת המשנה והתלמוד, תקופה חשובה, וגם פה בנצי תרם תרומה חשובה. ואולי אני אומר את הדבר העיקרי. אקדמיה זה מקום מורכב מאנשים רבים מסוגים שונים, ויש את העבודה האישית של כל אחד ואחד, ויש גם את הציבוריות ואת ההסתכלות המערכתית יותר. ואני רוצה להודות לך בנצי, שבנצי עבד לא רק עם השכל, לא רק בהסתכלות על המחקר, אלא עם הלב, הרבה מאוד אכפתיות ממה שקורה גם במחלקה, גם בפקולטה, גם באוניברסיטה. ואנשים כאלה שבאמת אכפת להם ומוכנים להשקיע ולומר את דברם, הדברים האלה, האנשים האלה הם חשובים לנו, ועל כך בנצי אנחנו מודים לך מאוד. אני שמח שהמחלקה לקחה על עצמה לכבד אותך, לתת לך את הכבוד המגיע לך, ואני מאחל לך מהנקודה הזאת, לך, לרעייתך, לכל המשפחה, זה רק ציון דרך, תמשיך להיות קשור לפקולטה, תמשיך להיות קשור למחלקה, תמשיך את העשייה המחקרית הברוכה שלך, ונזכה עוד לראות מפירותיך גם לאחר שאתה עובר לצד של הגמלאות. תודה רבה לך, תודה רבה לכם. אני מתכבד כעת, גבירותיי ורבותיי, להזמין את רקטור האוניברסיטה, הפרופסור מרים פאוסט, שהגיע לשאת את ברכתה. בוקר טוב, בנצי היקר, פרופסור רוזנפלד, משפחת רוזנפלד, פרופסור עמנואל פרידהיים, מארגן הכנס, חברים בשולחן הנשיאות, עמיתים, סטודנטים, אורחים, אומרים שאסור לפתוח בהתנצלות אף פעם,
אבל אני בכל זאת פותחת בהתנצלות, הייתה לי איזו תקלה הבוקר ולכן הגעתי קצת באיחור, אבל העיקר שהגעתי ואני יכולה לומר את אשר על ליבי לכבודו של פרופסור רוזנפלד. לפני שבוע היה טקס של כל הפרופסורים אמריטי, כל האנשים שפרשו מהאוניברסיטה השנה, יחד עם בנצי, בדרגת פרופסור מן המניין, הדרגה העליונה ביותר שאפשר להגיע אליה באוניברסיטה, שהמשמעות שלה זה לא סתם כותרת, יש לה משמעות. אדם מגיע לדרגת פרופסור מן המניין אם הוא הטביע חותם ברמה בינלאומית בתחום המחקר שלו, זאת ההגדרה. וכשוועדת המינויים מעניקה לאדם דרגה כזאת, אז היא בודקת אם הוא הטביע חותם וזאת המשמעות. ודיברתי בטקס ואמרתי שבטקס ההוא וגם היום, למרות שהיום זה במידה פחותה כי זה כנס מדעי מפואר, תמיד באירועים האלה יש איזה שהם רגשות מעורבים. יש שמחה על ההישגים הגדולים של האדם שמסיים את תקופת כהונתו הפורמלית הרשמית באוניברסיטה, שמאחוריו קריירה מרתקת, מעניינת, קריירה של יצירה. עצם העובדה שיש כאן קהל כל כך גדול שבא לכבודו של בנצי ומוקיר את עבודתו המדעית, זה בוודאי סיבה לחגיגה. ואמרתי שיש עוד סיבה לחגיגה, שלצערי, מבין הפורשים מהאוניברסיטה שמגיעים לגיל הפרישה, רק מחצית בערך הם אנשים שהגיעו לדרגת פרופסור מן המניין. כל אחד שמתחיל את הקריירה האקדמית שלו רוצה להגיע לשם, ולא כולם מגיעים. ולכן זאת סיבה לחגיגה, והיא בעצם בעיניי הופכת את כל האירוע לאירוע שמח, למרות הדוק של העצבות על ה... תמיד הפסקה או סיום, ועל כך שבעצם הסיום הוא מסיבה של גיל, שהיום הוא נראה בכלל לא רלוונטי לפרישה מעשייה, אבל כולנו כפופים לחוק, ועדיין באמת השמחה במקרה של מישהו שהגיע להישגים גדולים, היא בוודאי גוברת על הדוק של העצב. לצערי, ובאמת כשגם שמעתי את ההרצאה המעניינת של פרופסור שפרבר, לצערי אני לא אוכל להגיד דברים מאוד מאוד חכמים על תחום המחקר של בנצי, כי אני לא מכירה את הנושא. המחקר על תולדות ישראל והלכה בתקופת בית שני, משנה, תלמוד, ימי הביניים, ראשית העת החדשה, ואני רוצה כן להגיד משהו שקשור אליך כחוקר. קצת הסתכלתי וקראתי עכשיו לקראת הכנס הזה, ושמתי לב למשהו שאני חושבת שהוא מאוד מיוחד אצלך. הקשבתי ביוטיוב לאיך אתה מדבר על עוני בתקופות עבר, והסתכלתי גם בערכים שכתבת על חז"ל ואירועים בחיים של חז"ל, וראיתי משהו מאוד מאוד ייחודי, זה היכולת המיוחדת שלך מצד אחד להתעסק במחקר באופן ברמה הגבוהה ביותר, ומצד אחר להפוך את זה למאוד מאוד רלוונטי לחיים. אתה לוקח את הדברים וכשאתה קורא אותם זה נראה כאילו זה מתרחש היום, זה איזשהו תרגום של אדם שצריך לראות את עצמו בכל דור ודור כאילו הוא יצא ממצרים, אתה מצליח לעשות את זה. אני הקשבתי לך מדבר על עוני, ולמרות שדיברת כאילו על משהו היסטורי, אבל היה בזה משהו שהיה ברור שכל מי שמאזין הוא מבין שיש בזה המון תובנות לגבי החיים שלנו עכשיו. ואותו דבר שאתה כותב על חז"ל ועל אירועים, זה בשפה כל כך עכשווית, וזה מתייחס כל כך לאירועים שהם רלוונטיים לנו, שאתה מצליח לקרב את הדברים ולהנכיח אותם. ובמובן זה הם הופכים להיות מאוד רלוונטיים גם לחוקרים, אבל גם לרבנים, לאנשי חינוך, לכל אדם, לנו. וזה, אני חושבת, זו תכונה מאוד מאוד ייחודית, שלא כל כך הרבה פעמים נתקלת, והיא מאוד קשורה לאישיות שלך, כי אתה גם חוקר, אבל אני יודעת, יש לי ככה רכילות מהקהילה שאתה מנהל על באמת התרומה העצומה שלך בקירוב אנשים צעירים ליהדות ולמסורת של עם ישראל, ובאמת זה בדיוק השילוב המדהים הזה של הידע המחקרי האקדמי עם היכולת להביא את זה לחיים העכשוויים. זה בתחום האקדמי. בתחום הציבורי אתה היית תמיד אזרח נאמן מאוד של האוניברסיטה, שימשת בהמון תפקידים, כולל ראש מחלקה, אבל התפקיד שבו הכרתי אותך ושמעתי את פרופסור שפרבר אומר את זה וזה שימח אותי כי גם אני חוויתי את זה, היינו יחד שנתיים, מאז שנכנסתי לרקטור, היית בוועדת מינויים. זה בעצם ועדה שחורצת גורלות. היא קובעת מי יקלט לאוניברסיטה, מי יפלט, מי יקודם ומי לא יקודם.
ותמיד התרשמתי מזה שהיית מגיע לישיבות מוכן באופן מושלם, קראת את כל החומר, הגשת את האחריות המוסרית, ומההתנהלות האנושית והישרה שלך והאכפתית שלך בוועדה הזאת. זה באמת דבר שמאוד מאוד הרשים אותי. האמת להגיד גם, דיברנו על עוד כל מיני דברים, ולפעמים היה לנו חילוקי דעות, ואתה פתח זוכר כמה שיחות נוקבות שהיו לנו, כשאני עשיתי כל מיני צעדים, שאני מאמינה ובטוחה שעשיתי אותם מתוך ראיית טובת האוניברסיטה, אבל אתה חשבת אחרת. ותמיד יכולתי לדבר איתך, לא עם כל אחד אני יכולה לדבר. אם אני מרגישה שזה בא ממניעים לא טהורים, אני לא אתרח לדבר. אבל איתך היה לנו כמה שיחות, שאלתי אותך למה אתה מתנגד לי, למה אתה חושב שמה שאני עושה הוא לא בסדר, ותמיד יכולתי לדבר איתך ותמיד ידעתי דבר אחד, זה בא אצלך תמיד ממקום נקי וטהור. זה בא ממקום של אהבת המקום הזה, של אכפתיות למקום הזה, ששנינו חולקים אותו ויכול להיות לנו דעות שונות. אבל העיקר שזה תמיד בא, כמו שאמרתי, ממקום טוב. ומאוד כיבדתי והערכתי אותך כי זה לא טריוויאלי. יש לי חילוקי דעות עם הרבה אנשים שקשה לי לדבר איתם, ואיתך תמיד יכולתי לדבר. ואני מאוד מעריכה את זה, כי זה ודאי היה לא רק איתי, אני בטוחה שזה היה לאורך כל השנים שלך באוניברסיטה. אני מאחלת לך שתמשיך, תהיה כמו שאתה. אתה זה אתה, ובסוף לכל מקום שאדם הולך, הוא לוקח את עצמו. ובמקרה שלך, עצמך זה הרבה. למזלך, שלא כמו אצלי למשל, אתה לא צריך מעבדה וציוד וכסף, אתה צריך את הראש שלך וספרים, וזה יש לך ויהיה לך עוד הרבה שנים, ואני מקווה שנראה אותך עוד הרבה הרבה זמן אצלנו, ביחד איתנו. תודה רבה לך בשם כל האורחים. אני מבקש להקריא בפניכם את ברכתו של ראש המחלקה, פרופסור קימי קפלן, שאינו נמצא עמנו היום, נוכח מחויבות אקדמית בחול, אך ביקש לשלוח כדלהלן. כמי שעונה להגדרה הלכתית בור מדאורייתא, אציין ברשותכם דבר אחד שלפי מיטב התרשמותי, בן ציון יתברך בו במיוחד. היכולת לסייע לתלמידות ותלמידים שבאים מרקעים דתיים, להתמודד עם האתגרים שמעמיד בפניהם המפגש בין עולמם הדתי לבין עולם הידע והחשיבה המחקרים ביקורתיים. במיוחד בכל הקשור לטקסטים מכוננים כמו המשנה והתלמוד. זהו מפגש טעון, מורכב ורב פנים ומתחים, ובן ציון ניחן ביכולת ללוותו באורך רוח ולייצר שיח קשוב ורגיש. ואין זה דבר של מה בכך. איחולי ליום עיון מענה ורב עניין, קימי קפלן. הרשו לי לבסוף להודות לעושים במלאכה, ראשית כל לפרופסור קימי קפלן על תמיכתו החשובה, לפרופסור יהושע שוורץ, ראש מרכז רנרט ללימודי ירושלים, לפרופסור משה אורפלי, ראש הקתדרה על שם הרב משה חיים לאו, לדוקטור יצחק קונפורטי, ממלא מקום ראש מכון ריבלין, לחברי הוועדה המארגנת של הכנס, ובייחוד דוקטור ברק כהן, ולבסוף לגברת כוכבה הקרבי, מרכזת המחלקה, והרשי כאן לעצמי לצטט את פרופסור קימי קפלן, שאף הודה לי, אבל את זה אני לא אומר לכם, אבל הוא גם הודה לה במילים הבאות על יכולתה להוריד את מאוויינו כאנשי אקדמיה ומחקר מעננים לכדור הארץ ולתרגם אותם לאירוע. תודה רבה לכולכם.